רדיו קסם, מאה ושש אף מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב, גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי, מ-9 עד 12, על יחסים ותקשורת. האורחת שלי בשעה הזאת, הבוקר, ענת יהלום, ליפול ולקום מפציעה לשיקום עם סיפור חיים הראוי להערצה, pues ,Mm <teachers> ואני בטוח שאתם תסכימו איתי. אז בוקר טוב, ענת. בוקר טוב, חיים. בוקר טוב למאזינים. אני מתחיל כל שעת שידור שלי וכל הופעה שלי בפני קהל, אם זה בהרצאות, סדנאות וכולי, במוטו שלי. והמוטו שלי אומר... שהגעתי אליו ברבות ימיי, החיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים ב... לסבך את העניינים. לגמרי, לסבך אותם. ובכל זאת, מה הבשורה? הבשורה היא שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. ולמה אני מגיש את המילה ללמוד? כי זה האבסורד של החיים שלנו. שאת הפשטות אנחנו צריכים... ללמוד את המסובך, אנחנו עושים באופן טבעי. מה המוטו שלך? תראה, אני באתי ממקום מאוד פשוט. יפה. אנחנו כבר מדברים באותה שפה. כן, אני באתי ממקום מאוד פשוט. זה שחיי נתגלגלו למקומות דרמטיים, בחלק מזה הייתי שותפה מבחירה, ובחלק האחר לא, החיים בחרו עבורי. אוקיי, אז בכל זאת, מה המוטו? המוטו הוא הצנע לכת. יפה. בהשקט ובבטחה, שאלה הסיסמאות שעליהן אני גדלתי והתחנכתי, גם בקבוצת כנרת וגם כבת לאיש מוסד. בהשקט ובבטחה זה הסיסמה של אנשי המוסד. יפה. ואני... את מדברת עליו? לאו דווקא. אז המאזינים לא רואים, אבל אני מצביע פה מעבר הזכוכית על אבנר אברהם, שהוא שותפי לשעה השלישית על תרבות ואומנות. כן. והוא יצא לפנסיה מוקדמת מהמוסד לפני חמישה חודשים, נכון בערך, והוא גם עוצר התערוכות של המוסד עד היום. יפה. והנה, את רואה, יש... אז הנה, המקום הפשוט הזה שעליו אנחנו מדברים הוא בעצם הבית שלנו, ארץ ישראל. כי אחרי שני משפטים, פתאום מסתבר שיש איזשהו... חוט מקשר ביני לבין האיש שעומד מהצד השני של החלון. יפה. ואולי בסוף השיחה הזאת יסתבר שהוא בכלל מכיר את אבא שלי, זיכרונו לברכה, יוסף יהלום, שהביא את יהדות מרוקו בשנת 50, 62 עד 67, ושבע, שמונה. הוא צעיר יותר. כן, אבל בכל זאת, מי שעוסק בתיעוד ויודע וקורא, אז סביר להניח שבסוף איכשהו... אוקיי, בוא נדבר עלייך, כי את מקומו הוא יתפוס כאן מאחורי המיקרופון בשעה הבאה. אז אם אנחנו מדברים עליי, כשאנחנו מדברים על ליפול ולקום בעצם, אני מדברת על הדרך הארוכה שעשיתי מכיסא הגלגלים, שבו ביליתי עשר שנים מחיי הצעירים, ועד לגלגלי המרתון באופני יד שעליהם אני... כבשתי את ניו יורק במרתון, וגם מקומות אחרים. יפה. אז בואי, אנחנו נתחיל ברשותך. בהתחלה. בהתחלה, <laughs> בדיוק. <laughs> אז אמרתי שאני באה ממקום פשוט, נולדתי בקבוצת כנרת. מקום קסום, על גדות הכנרת. כן, מכיר טוב. אבל בש... בשנות ילדתי הוא היה מקום מאוד סוער, משום שהסורים... נכון, היו פשוט מפגיזים אותנו ללא נכון. הרף, הסורים והירדנים. ואני בעצם גדלתי כילדת מקלטים. שחיה בין צפירות ואזעקות וריצה אל המקלט. עכשיו, ילדים בקיבוץ... מה, ש... מה שחווים היום, לצערנו, מפעם לפעם. נכון. ב... ילדים בקיבוץ רצים למקלט לבד, בלי מבוגרים. וכבר אמרתי שאבא שלי היה איש מוסד, אבל לפני זה הוא היה איש ההתיישבות, הוא היה לוחם בפלמ"ח, אחר כך הוא היה ממייסדי צה"ל. ובין לבין הוא גם היה חבר קבוצת כנרת וקבור באדמתה של כנרת ואיש מאוד מאוד פעיל, אבל ילד שברח מגרמניה, מברלין של המלחמה, וגדל ופרח פה כאיש מאוד איכותי אבל תמיד צנוע ותמיד פשוט, לא מתרברב ולא משתחץ ולא מספר ולא מתגאה. בואי נדבר עלייך. ומהמקום הזה אני באתי. זאת אומרת, שורשיי שם הם. אוקיי. Okay. אימא אה, שלי גם היא אה, עלתה מפולין, כילדה כי צעירה מאוד, והתחנכה פה, לא תאמין, על ברכיה של נחמה ליבוביץ'. ומהברכיים האלה הגיעה כמורה לתנ"ך, לקיבוץ של השומר הצעיר בעמק הירדן, לבית זרע. כשהיא לבושה בחצאית צרה וגרבי ניילון לעמק הירדן, שבקיץ יש בו לפעמים 49 נכון. מעלות חום. ואלה בעצם השורשים שלי. אבל השורשים שלי גם התעצבו מעצמם, מעצם היותי ילדה שגדלה בקיבוץ ולעיתים מגדלת את עצמה. כי ההורים באמת היו עסוקים בלייסד את המדינה ולבנות אותה ערכית וחינוכית וצבאית. והייתה איזו תחושה שהקיבוץ... קיבוץ יגדל את הילדים, ובעצם הילדים מגדלים את עצמם. עד שיום אחד בא ראש המוסד לקבוצת כנרת, איסר הראל, בא לגייס את אבא של יוסף יהלום לשליחות עלומה. הוא לא אומר לחברים באספה לצורך מה הוא לוקח אותו, והחברים מסרבים להצביע על השליחות הזאת. ואז עולה אל במת הנאומים, מזכיר קבוצת כנרת, מאיר ספיר, אבא של נעמי שמר, ואומר, אנחנו חייבים להצביע על היציאה של יוסף לשליחות. על אף שעלומה השליחות הזאת, וראש המוסד אינו אומר לנו במה העניין, הבה ונזכור שבשם המדינה הצעירה שלנו יוצא יוסף לשליחותו, ונצביע וניתן לו את ברכת הדרך. ולכן החברים מצביעים, ואבא שלי יוצא נפרד מאיתנו. הוא נוסע אל ארץ לא נודעת. הימים טרם ימי היות, המחשב והאינטרנט והטלפון. והוא נעלם מהחיים שלנו. לשנתיים ימים הקשר איתו הוא קשר על מכתבים דקים של נייר דואר אוויר. ואז אחרי שנתיים הוא חוזר, והוא בא והוא אוסף אותנו איתו, אימי וארבע בנותיו, לפריז, גן עדן. כולנו נוחתים שם בארץ שלא הכרנו. מחיים מאוד מאוד פשוטים, כמו שאתה אומר. אל חיים מאוד איכותיים של תרבות ואומנות ומשפחה שלא הייתה לנו קודם. כמה זמן הייתם שם? והיינו שם שנתיים ימים. אסור היה לדבר במה, במה אבא עובד. הקהילה היא קהילה של ילדי מודיעין. כל האבות בעצם הם עובדי משרד ראש הממשלה בדרך זו או אחרת. אנחנו מתגוררים בחוות, ב, באמצע פריז, ברובע ה-16 היפהפה, ולומדים בחוות התענוגות הפרטית של משפחת רוטשילד. את מנ... בית הספר הזה מנהל א' בית יהושע, והמחנך הוא יהושע סובול. ומפשטות מאוד מאוד ארצית, אנחנו עוברים לאיזה משהו שהוא מאוד איכותי ומורכב, ולגמרי לא פשוט, <coughs> תוך ניסיון לשמור על צניעות, ועל שקט, ועל סודיות, ועל פשטות גם במשפחה. והחיים שלנו פשוט מתהפכים עליהם, מעל... מעל ראשינו, כשבארץ פורצת מלחמת ששת הימים. תוך כמה שבועות אנחנו מתארגנים, עוזבים את פריז וחוזרים לעמק הירדן. וזאת בעצם נפילת ילדותי הראשונה. לכאורה חוזרים לעמק שהוא שקט ובוטח, על רמת הגולן יושבים עכשיו הישראלים ולא הסורים. נכון. אף אחד לא מפגיז אותנו. אבל אני לא מצליחה... יש עוד ה... תותחים על... על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. בדיוק, כמו שאומר השיר. נכון כן. מאוד. ביתי את בוכה עוד צפקת. נכון כן. מאוד. והחזרה הזאת לעמק הירדן האחר מכה בי. אני לא מצליחה להתרגל למזג האוויר הזה, מ-16 מעלות ל-49 מעלות. אני כבר לא כל כך מדברת את שפת הצ'פחות והציניות והדחיפות והקללות שבין הילדים. אני פתאום מלהיות משפחה של כולנו יחד, אחיותיי ואני ואימי. ואבי שמגיע מדי פעם, אנחנו שוב הופכים להיות משפחה מפורקת, כל אחת עם קבוצת הילדים שאיתה היא גדלה, אבי שוב בתפקיד בכיר במשרד הביטחון בתל אביב, אם היא יוצאת ללימודים, לימודי תואר בעיר הגדולה, ושוב המשפחה מתפרקת, והמשבר הנורא הזה גורם לי לנפילה כל כך קשה, שאני בקושי מצליחה לאסוף את עצמי ולהתנהל כתלמידה מן המניין בבית הספר התיכון. אגם שהוא יושב על גדות האגם, על גדות הכנרת, yeah. בית ירח, אני הופכת להיות נערה מאוד פרועה וחצופה ולא ממושמעת. ובית הספר בעצם מאיים להשליך אותי מעבר לדלתותיו, אבל אמי, שהיא מנהלת את בית הספר בכנרת, באה וממש מבקשת, עשו כל דבר שהילדה לא תצא ממסגרת הלימודים. וכשהיא מדברת איתי, היא אומרת לי, אני מבטיחה לך שאם תשבי בשקט ולא תפריעי למורים ללמד, ולא אכפת לי אם תשבי מחוץ לכיתה או בתוכה. אני אפתור אותך, אני אוותר לך על תעודת בגרות. וזה קוסם לי. וכך אני יושבת בבית הספר התיכון הזה, משתדלת מאוד לא להפריע, ובגיל 17 ושלושה חודשים אני מסיימת כיתה י"ב. אימא משחררת אותי, האימא ואבא, מלכתוב את תעודת הבגרות, ובגיל 17 וארבעה חודשים אני מתגייסת לצה"ל. אבל אני קטינה, וההורים צריכים לחתום לי שהם מסכימים שאתגייס. אני אומרת להם, אני לא רק מתגייסת, אני מתגייסת לשירות קדמי בסיני. אני רוצה שירות איכותי, אני רוצה שירות מאתגר. הייתי בסיני מיד אחרי ששת הימים, כשחזרנו מפריז, ונכבשתי ביופיו של המקום הזה, ונשבעתי לעצמי שכשאני אגיע להיות חיילת במדים, אני אבקש להיות בסיני. וכך אני, ההורים חותמים לי, כי עמדתי בהסכם. וגם הם. ואני מסיימת קורס של מפקדות בצה"ל כחניכה מצטיינת, ומתקבלת, הם, הם, מתאפשרת לי ההזדמנות לבחור איפה לשרת. ואני מבקשת לשרת בסיני, ואני נוחתת במקום הקסום הזה, באוגדה 252, אצל האלוף אלברט מנדלר, שהיה ידידו של אבי. אנחנו מסכמים בינינו שהקשר בינינו הוא סודי. והוא מפנה אותי אל אחד הגדודים של השריון שיושב על גדוד תעלת סואץ. אני מקבלת תחת אחריותי חיילות כמפקדת שלהן, וגם מקבלת עליי את ניהול לשכת המג"ד, מפקד הגדוד של הטנקים. שם אני בעצם פעם ראשונה מבינה שהגעתי למקום שהשירות הצבאי בו הוא קשה מנשוא לאישה. ישנים באוהלים, סופות חול, זה עניין יומיומי. חום, חום עוד יותר כבד מאשר בעמק הירדן. המקלחת זה חתיכת בד יוטה ואיזה צינור שרץ בחול. לא התקלחת עד שמונה בבוקר, חכי שהמים יתקררו בצינור בשמונה בערב. השירותים הם בול פגיעה והיציאות הביתה מסיני עולים לארץ, ככה זה נקרא, פעם בשישה שבועות. נסיעה של 18 שעות, באוטובוסים ללא מזגן, בטרמפים, עם תיק ענק, רק בשביל להגיע לזרוק את הכביסה למכבסה של הקיבוץ, לגעץ את המדים, לעמלן את הצווארון, לעלות על מדים ולחזור לסיני. אבל זה שירות מרתק. ולשבת בלשכת המג"ד זה להכיר את כל חיילי הגדוד. והגדוד הוא בעצם כמו קיבוץ. אני שוב חוזרת אל הדבר הפשוט הזה של המשפחה הגרעינית המורחבת, ואני הופכת להיות חלק ממנה. אני מכירה את החיילים בשמם, אני יודעת מי חקלאי, למי יש צרות בבית, מי הסתבך בצבא וצריך ללכת למעצר, מי עומד במשפט. הפירוט שלך הוא מאוד uh, ציורי ומאוד... Uh, אבל מכיוון שאנחנו uh, ככה, השעון אצלנו, הוא, הוא עושה לי נו נו נו, כן. אז בואי נתקדם קצת בסיפור חייך, כי אני רוצה בעצם להגיע uh, uh, גם עד היום, כלומר ב... אוקיי, okay, אז אני, אני רק אספר שכשיושבים בלשכה, מגיעות כל הזמן ידיעות מודיעיניות מכל מיני סוגים. ראשית שנת 73' הופכת להיות שנה מאוד סוערת מבחינה מודיעינית, מהצד השני של התעלה עוברות ידיעות שהצבא המצרי מתכוון לפתוח במלחמה נגדנו, לעבור לצד השני ולכבוש את כל סיני, לעבור אל הצד שלנו ולכבוש את כל סיני. ובצד שלנו חלק מפקפקים בזה וחלק אומרים, כן, זה נראה נכון. לאט לאט הצד השני של התעלה מתמלא בחיילים. בהתחלה הם יורדים אל קו המים ועולים בחזרה, מתנהגים כמו בתרגיל, אבל ממש לקראת חגי תשרי, הצד השני של התעלה מתמלא בחיילים. והמג"ד שאול שלו, שגדל בתפקידים צבאיים שונים בסיני, נכנס אל הלשכה ואומר, זה לא תרגיל, זאת הולכת להיות מלחמה. הוא אומר, אני מבקש אותך, אספי את החיילות שאת מפקדת עליהן ותעלי אותן אל הארץ. עוד מעט יבוא אוטובוס ויאסוף מכל הקו את החיילות. ואני אומרת לו, ומה איתי? הוא אומר, את יכולה לבחור אם את רוצה להישאר בלשכה. זאת בחירה שלך, זאת לא פקודה, תעשי כהבנתך. ואני אומרת לו, אני אשלח את החיילות לארץ, אבל אני נשארת איתך, אני נשארת איתכם. כי לצורך העניין הזה באתי, רציתי שירות בעל ערך ומשמעות. ואכן, ממש בחמישה לאוקטובר מגיע אוטובוס ואוסף את החיילות. רגע לפני שנכנס יום כיפור, שאול מבקש אותי, השיגי לי את הבית, אני רוצה לדבר עם אשתי והילדים. בצד השני של הקו עונה לי גבריאלה שלו, לימים השגרירה שלנו באו"ם. היא ושני ילדיה מדברים עם שאול, השיחה היא שיחה מאוד טעונה, מאוד מתוחה. הוא נפרד מגבי, הוא נפרד מנרקיס, הוא נפרד מערן, שני ילדיו, הוא נפרד מהם פרידת עולם. שלושה ימים אחר כך באה. 9 לאוקטובר נפל שאול אחרי שעשה מעשה גבורה הילאי כשחילץ 35 חיילים נצורים ממוצב על הטנק שלו. בן 33 היה כשנפל. ב-6 לאוקטובר בבוקר יורד כל צוות הפיקוד לחדר המלחמה, אני נשארת בלשכה, ובשעה 2 בצהריים אני שומעת רעש מחריש אוזניים. אני פותחת את הדלת של הלשכה, ומולי אני רואה שלושה מטוסי אויב מנמיכי טוס מפזרים פצצות כמו גשם. המחשבה הראשונה של ילדת מקלטים, לרוץ למקלט, אבל אין מקלטים בסיני. וברגע הזה אני נשכבת על רצפת הלשכה, הידיים על הראש, והלשכה חוטפת פגיעה ישירה. כולה בעצם קורסת על הראש שלי. בשנייה הזאת אני מבינה שהזמן שלי מתחיל לתקתק. אני זועקת לעזרה, אבל אף אחד לא שומע אותי. אני מתהפכת מהבטן אל הגב, רסיסים חמים מרתחים את גופי. מה, מהרגליים שלי פורצים סילונים גבוהים של דם, גבוהים ונמוכים, וברור לי שהזמן שלי מתקתק, כי נפגע כלי דם ראשי. בדרך לא דרך אני מצליחה לזחול מהלשכה שלי החוצה, ושני חיילים מפנים אותי אל המרפאה של הגדוד, שם מקבל אותי דוקטור גיורא פוירשטיין, בפנים חברות, הוא מביט בי ואני אוחזת בו ושאילת אותו, דוקטור, אני אחיה? הוא אומר, את מחזיקה בי כל כך חזק, את בטוח תחי... את הרגל איבדת, אבל על החיים תיאבקי. תחת אש הוא מצליח להנחית מסוק, במסוק הזה יושב טייס צעיר, נדב אפרת, 14 דקות הבחור הזה טס מתחת לקו הטילים אל בית החולים ברפידים, לשם אני מגיעה כבר ללא דופק וללא נשימה, ועוברת תהליך של החייאה. תוך כדי מג... הפגזה בלתי פוסקת על שדה התעופה ועל בית החולים, מנחיתים מסוק, ובמסוק הזה מקבל אותי דוקטור גיורא גרף, גיורא, פעם שנייה ולא פעם אחרונה. דוקטור גיורא גרף בעצם מתחנן לפניי שלא אוותר על החיים. הוא מדבר איתי כי ברור לו שהוא האדם האחרון שרואה אותי בחיים, לפי דבריו, הוא קיבל אותי לידיו גוססת. וכך תחת אש אנחנו ממריאים מרפידים ונוחתים בסביבות השעה שש בערב בבית החולים בבאר שבע. מוציאים אותי מהמסוק, ואני שואלת, איפה אני? ואומרים, בבאר שבע, ואני אומרת, אני לא רוצה להישאר כאן. קחו אותי לתל השומר, ההורים שלי מכינרת, איך הם יגיעו עד באר שבע? והטייסים מסתכלים אחד על השני ואומרים, אבל אמרו שהיא מתה. היא עוד בכלל מנהלת את הפינוי שלה. וכך... אני מתחננת לפניהם, והם נעתרים, ממלאים את, הדם, את המסוק במנות של דם, ואנחנו נוחתים בתל השומר, לשם אני כבר מגיעה תחת כאבים קשים ביותר. הלומת מורפיום, שני רופאים עומדים מעל לראשי ואומרים לאחד לשני, עזוב את זאת, היא לא תוציא את הלילה. ואני פותחת את זוג עיניים ואני שואלת אותם, מי לא תוציא את הלילה? ואז הם אומרים, היא חיה, קח אותה מהר לחדר הניתוח. בסיטואציה הזאת שבה בעצם מצאתי את עצמי נאבקת על החיים, פתאום בעיני רוחי ראיתי את הוריי עומדים על בור קבורתי בקבוצת כנרת ומבקים את מותי. ובקול אמרתי, כך שגם אני אשמע, זה לא יהיה. ההורים שלי לא יקברו אותי. ובעצם מאז זה הדלק במנועי השיקום שלי. הם כמו כוכב הצפון בשבילי. דיברנו על דברים פשוטים. זה הדבר הבסיסי. הקשר אל ההורים, היכולת לקבל מהם כוח רוחני ולהשתמש בו גם הלאה. כלומר, כש... כש... איך להגיד את זה? כשקמת מ... מ... מהמצב הקריטי, כן? מה בעצם גילית? שמה? שמה... מהי הפציעה שלה? תראה, אני ריחבתי בין חיים למוות הרבה ימים ולא לא ממש ידעתי מה קורה איתי, אבל ברגע שהתחלתי לאט-לאט לחזור... הורידו את ההרדמה והתחלתי לחזור להכרה. מה גילית? גיליתי שבעצם נפלו השמיים על ראשי. שאני נערה שכולה, שאיבדה את כל החברים שלה ואת המפקדים שלה. מי שלא נהרג הלך לשבי ומי שלא הלך לשבי נשאר הלום קרב. ושאני בעצם מתעוררת לאיזשהו מצב שבו כל המדינה מוכה. בקיבוצים נהרגו המון אנשים שהכרתי. איך אתה מתמודד עם זה? ו... אני שואל שאלה, מה את גילית על עצמך? כלומר, מה בעצם... עוד הפ... בשלב הזה, לא כל כך יכולתי לגלות על עצמי, כי, כי הסיטואציה הפיזית שבה הייתי, חלק גדול מהרגל שלי נקטע בניתוח הראשון. זה מה שאני הראשון, שואל, כלומר, בעצם מה... אבל זה נראה לי כמו משהו שהוא יעבור, שאני אסתדר איתו, שזה לא יהיה לכל החיים נכות, שזה זה, זה, זה תקלה מקומית. הדחקתי את המצב הגופני שלי, התעלמתי ממנו. כלומר, בעצם איבדת רגל. איבדתי רגל, איבדתי חלקים גדולים מהגוף, לא רק רגל. פגיעה של פגיעת קרב, של רסיסים, זה פגיעה רב-מערכתית בריאות, במערכת הנשימה, בכלי הדם. רב-מערכתית, מכל הכיוונים, אבל ניתקתי את הנפש שלי מהגוף שלי, ובעצם הנפילה הגדולה הייתה נפילה נפשית. כשבעצם טיפלו רק בעניין הגופני, לא עסקו בכלל בנפש. ומהתהום הזאת, שבה בעצם הייתי במצב ש... החלטתי שאני בכלל לא רוצה לחיות, ברגע אחד החלטתי להפוך את הקערה הזאת וכן להיאחז בחיים. ולכן שחקי, שחקי על החלומות, הוא שיר yeah. כל כך משמעותי, כי בעצם בשביל לעודד את עצמי, התחלתי לחלום חלומות. מה אני אעשה ואיך אני אהיה ואיזה הרים אני אכבוש, ואיך אני ארקוד, ואיך אני אה, אחזור להיות אה, לעסוק בחינוך, ואיך אני ארוץ על ההרים והגבעות, ואיך אני אה, אחזור להיות הנערה השמחה שהייתי עד הרגע שבו בעצם איבדתי את חיי, גופנית, חברתית ונפשית. וזאת הייתה נפילה. כל כך כואבת, שכל הישג קטן של הקימה ממנה היה שמחה. למעשה הוגדר כפצועה קשה, נכון? בשלב הראשון בכלל הוגדרתי כמתה. הוריי קיבלו הודעה על מותי, למזלי הם כבר היו אצלי בתל השומר, אני מזכירה לכם, זה עוד לא היו טלפונים ופקסים ומכתב, תנחומים והשתתפות ו... אבל הם כבר ישבו על יד מיטתי, אם היא ישבה על יד מזל. מיטתי, אבי היה בתפקיד מאוד בכיר בבור, הוא היה מגיע רק בערבים, בפנים מאוד חברות, הוא ידע מה קורה. אני הייתי הלומת מורפיום, ורוב הזמן רציתי לברוח מהמצב שבו אני נמצאת. אבל אז התחילו, בחתימת הסכמי השלום, הסכמי הפסקת האש, התחילו לאט-לאט להגיע שבויים בחזרה. והשבויים... היו אנשים שחלקם נחשבו למתים והם פתאום חזרו. ובית החולים התמלא במשפחות ובילדים ובשמחה שלא הייתה כמוה. ואני בחרתי להיאחז בזה ופתאום היו לי גם חברים חדשים שהיו חלק מהחיים שלי ביום ובלילה כי הם שכבו בבית החולים באותה מחלקה שאני שכבתי. הייתי שם הבחורה היחידה מוקפת בנכים ובשבויים. ופתאום החיים שלי התמלאו באיזושהי שמחה אדירה, שמחת לב כזאת של הנה, הנה, לא אמות כי אחיה. וברגע הזה בעצם החלטתי שאני לוקחת את החיים שלי לידיי ומתחילה לנהל אותם. זה מה זה אמר בפועל? לעצור את הבית משוגעים הזה של הניתוחים הבלתי פוסקים. כי עד השלב הזה עברתי למעלה מ-20 ניתוחים, כל אחד של... שש, שבע, שמונה, תשע שעות, ולהתחיל לאט-לאט לנהל ולתכנן מה יהיה כשיפרקו אותי מכל המתקנים האלה ומהחיבורים האלה של הרגל לרגל וכולם, ושתי הרגליים לתקרה, איזה חיים יהיו לי. כבר ברור היה לי שאני אצטרך לבלות בכיסא גלגלים, כי חלקים מאוד גדולים מהגוף היו פגועים, לא יכולתי לעמוד על רגליים. ובשלב הזה פתאום הגיע לבקר אותי אהוב נעוריי, בן כנרת, רפי רמשון, שבא ממלחמה איומה בסיני, הוא כבר היה איש מילואים. הוא התיישב על יד המיטה שלי ואומר לי, אני רוצה לספר לך, אגיד אה, לך שני דברים, אחד נורא נורא עצוב, והשני אולי ישמח אותך. ואז הוא סיפר לי שבסיני איבדנו את הטוב שבידידינו, את גיורא צור. גיורא, פעם שלישית בסיפור הזה. עכשיו אני נחנקת מדמעות, זה היה כל כך קשה. כל כך עצוב. ואז אמרתי לו, אז עכשיו מהר את הדבר השמח. אני מוכרחה שמשהו ישמח אותי. אז הוא אמר, תקשיבי, אני עברתי מלחמה איומה, אני ניצלתי בנס. את עברת מלחמה איומה, שרדת בנס. בואי נעשה משהו טוב עם החיים שלנו, בואי נתחתן. Okay. אני הייתי בת 18 ושבעה חודשים במצב בלתי אפשרי. ואמרתי לו, יאללה, בוא נתחתן. יפה. Okay. וכך החלטנו להתחתן, והחתונה שלנו הייתה מרגש, אגב. מרגשת ודרמטית. הוא בכלל הכין את כל החתונה לבד, אני לא הייתי פה. טסתי לניתוחים בארצות הברית וחזרתי משם עם זיהום מזעזע בכל הגוף. אשפזו אותי בחדר בידוד, הוא בא לקחת אותי לחתונה עם אמבולנס, אומר לו, הרופא, לאן אתה לוקח אותה? הוא אומר, אנחנו מתחתנים מחר. מה, אתה שולח אותי להתחתן בלעדיה? אני כבר נרשמתי ברבנות לבד. תן לי אותה, אני אחזיר לך אותה מחר. וכך היה. על הדשא בקבוצת כנרת, אלף איש, כולם רוקדים לפנינו. אשתו של נשיא המדינה, שמחה אולצברג, גביע הפצועים שליווה yeah, אותנו. אנשים נפלאים שליוו את השיקום שלי. שאריות חבריי, ההורים של המשפחות השכולות, החברים החדשים שלי מבית החולים. שנה אחרי המלחמה, אנחנו ניסינו בקבוצת כנרת, אני עוד על כיסא גלגלים. הוא החזיר אותי לבית החולים לסדרה של ניתוחים. באיזשהו שלב אמרתי, די, אני לא יכולה יותר לחיות בין חדרי הניתוח. ולקחנו את עצמנו ויצאנו הביתה לכנרת, ותוך כמה חודשים נבטו בתוכי חיים, ונולד בנינו הבכור, וקראנו לו גיורא. Okay. אז בסיפור הזה יש ארבע פעמים את השם גיורא, וזה לא שם רווח. ויש לזה בעיניי משמעות. ואז מצאתי את עצמי יושבת על כיסא גלגלים, כולם כבר חוזרים אל החיים. מה אני עושה בקיבוץ שבו חינכו אותי לקום בבוקר וללכת לעבוד? על איך, על כיסא גלגלים, מה עושים? ואז החלטתי ללכת ללמוד מקצוע. אבל מה לא היה לי? תעודת בגרות. כי הייתי פרא אדם בבית ירח, ולא הייתה לי תעודת בגרות. וככה, עם תינוק על הברכם, על כיסא גלגלים, נחתתי בסמינר אורנים, והתחייבתי להשלים את כל הלימודים, כולל תעודת בגרות. ובסוף שנת הלימודים הראשונה, ממש כשניתחתי במסגרת מבחן הבגרות בתנ״ך את מזמור לדוד, אדוני רועי לא אחסר, על מי מנוחות ינהלני ובין דשא ירביצני, נולד בנינו השני וקראנו לו רועי. בת עשרים ושתיים וחצי, אימא לשני בנים. סטודנטית על כיסא גלגלים, במצב בלתי אפשרי שבו האיש שלי, רפי, אומר לי, אל תבואי הביתה מהלימודים, אני לא יכול לטפל בשני תינוקות ובך. תישארי באורנים, תגמרי את הלימודים. וכך בשנת 80, כבר במצב של ראשית עמידה על הרגליים. אני מחליטה לעשות מבצע ולרדת במשקל בשביל שאני אוכל להגשים את החלום הזה שאותו חלמתי ובו מילאתי את ראשי בימים קשים, לעמוד, לעמוד על הרגליים ולהתחיל חיים חדשים. ואכן, תוך שנה ירדתי 45 קילו, וואו. ונהייתי מלאת ביטחון ביכולות שלי ובכוחות שלי. נפרדתי מכיסא הגלגלים, עוד הלכתי על קביים כמה חודשים ארוכים. ולבסוף התייצבתי בפתחו של בית הספר התיכון בתירח, שבו אני הייתי התלמידה הכי פרועה, וביקשתי להיות שם המורה. מנהל בית הספר אמר לי, זה ברור, הרי הפושע תמיד חוזר למקום הפשע. התקבלת. ושבע שנים הייתי שם מורה ומחנכת, לימדתי תולדות האומנות. מבחינתי זו הייתה סגירת מעגל מרגשת. יפה. מה אחרי זה? שבע שנים הייתי מורה. בשנת השבתון, הזמינה אותי, הסוכנות היהודית, להיות שליחת עלייה בדרום אפריקה. Mm. שליחה, בת של שליח, אני מזכירה לכם, yeah. גם אימא של שליח, גם בני יצא לשליחות. רפי ואני, שנינו בני כנרת, יוצאים עם שלושה בנים, לימים נולד לנו הבן השלישי נמרוד, לשליחות עלייה ביוהנסבורג. ארץ לא נודעת. שנינו בני כנרת, הילדים נולדו בכנרת. הכל הפוך שם, מקסים ויפה. אבל האינתיפאדה פה בארץ וההשתוללות ברחובות של יוהנסבורג הופכת את השליחות שלנו למסע דרמטי ביותר, שבמהלכו אני מצליחה להכשיר משפחות לעלייה ארצה, והן כולן רוצות לרעננה, לרעננה פונטנט, כן. כמו שאומרים ביהדות דרום אפריקה. ומגיע ראש העיר של רעננה, זאביק בילסקי, לפגוש את היום, העולים, היום וגם לא היום. היום התברכנו. הוא אומר, אני לוקח את כל המשפחות שהכשרת לי, כולן טובות בעיניי, וגם אותך. אני אומרת לו, אבל אני מקבוצת כנרת. הוא אומר, אנחנו מקבלים גם בני כנרת ברעננה. <laughs> אני מסתכלת עליו, אני אומרת לעצמי, על מה האיש הזה מדבר? ואני אומרת, הוא כנראה יודע עליי את מה שאני שומרת בליבי פנימה. שאני נורא נורא מתגעגעת הביתה ולארץ, אבל לא לכנרת. אנחנו מסיימים את השליחות, חוזרים לכנרת. אני נכנסת לסדרה של ניתוחים בתל השומר, ושוב ממלא את הראש בחלומות. והפעם החלום שלי הוא לעזוב את כנרת ולעבור לגור ברעננה. וגם לעשות הסבה מקצועית, לעזוב את ההוראה, וללכת ללמוד תזונה למטבח המוסדי, כקיבוצניקית זה משהו שריתק אותי. וכך אנחנו מוצאים את עצמנו, אנחנו כמשפחה דיברנו פה על מה עושים כשיש משבר. אני באה הביתה לרפי ולילדים, אני אומרת להם, אני הולכת לחיות ברעננה. איתכם או בלעדיכם, אני לא נפרדת מכם בכעס, אני אוהבת את כולכם, אני לא יכולה להחליט בשבילכם, אני יכולה להחליט רק על עצמי. עם תיק קטן ביד והמון חלומות, אני קמה ועוברת לגור עם הקהילה שלי, קהילת העולים והישראלים חוזרים ברעננה. קיבוצניקית מכנרת, שאין לה ירושות ולא יהיו לה גם בעתיד, יוצאת עם, עם אחוזי נכות מאוד גבוהים על סף גיל 40 לחיים חדשים. איך אמרת, חיים? לא מאוחר להתחיל מכל, מחדש. נכון. ואני מתחילה מחדש. אז בגיל 40 בערך את uh, מגיעה לבדך לרעננה. Mm, כן, ואני מתחילה חיים חדשים. Uh, בעצם, כלכלית, אין לי שום תשתית. Uh, אין לי סיבה להאמין שאני יכולה להצליח בזה, אבל אני כל כך אה, חדורת אמונה ושמחה בכל מה שאני עושה. אני מוצאת מיד עבודה, אני מוצאת מיד דירה, ורפי רואה את השמחה שלי ואת האושר שלי. ובסוף השנה הוא לוקח את הבן הצעיר שלנו, הגדולים כבר היו על סף גיוס, והם ומצטר... מצטרפים אליי, ואנחנו מתחילים חיים חדשים ברעננה. ואני חיה בעצם בתוך הקהילה שאותה הבאתי הביתה. וזה איזה בעצם... איזה שנה זה היה? שנת 95, 96, 96 לפני... 96, רצ... עזבתי את הרעננה. אני, אני למעשה, בשנת 80, מחולון עברתי, עברנו לגור בחרוצים, mm -hmm. בני ציון חרוצים, כן? Mm -hmm. ולמעשה, כל המרכז בשבילנו זה היה הרעננה, okay. הבנקים, הדואר וכולי, וכמובן, אני מכיר את בלסקי מאז. ועד היום אנחנו בקשר, מפעם לפעם. וב-96' עזבתי, כי <laughs> עקב הגירושים, אבל uh, אני מכיר את ההיסטוריה של uh, קהילת הדרום-אפריקאים כן. שהגיעו לרעננה ושינו את פני שינו העיר. שינו את פני העיר. <אח> אני חושבת שדרום-אפריקאים, דרך אגב, uh, בתקופה שאני הייתי שליחת עלייה, מספר העולים מדרום אפריקה עמד בדיוק כמספר חללי מערכות ישראל. 18,000. וזה נתן להם, לחבורה הדרום אפריקאית, איזו תחושה דומה למה שהיה פה אחרי השואה. אנחנו באנו למלא את השורות. וזאת גם עלייה מבורכת מכל הבחינות שבעולם. אני חושבת שזאביק בילסקי אה, הוא, הוא לא סתם כוכב הצפון שלהם, הוא גם נשוי לבחורה דרום אפריקאית, והחיים בתוך הקהילה הדרום אפריקאית, בישראל, ברעננה, היו בשבילי כמו לשבת בתוך שדה של פרחים. אני זוכר את... וליהנות מכל רגע. הרבה מן החנויות היו שם מנוהלות על ידי אנשים מדרום אפריקה, ופתאום אה, את, ה, את התרבות... טוב, בשבילי זה לא היה חדש, כי אני גם חייתי באנגליה, אז, אז אני מאוד מחובר לתרבות הזו, mm -hmm. אבל להיכנס לחנות עם, ה... עם הקבלת פנים ועם הנימוס, השבת, ו... לא כן. בכל מקום, נכון, נוסעים ברכב, מכבדים אחד את השני, היה בזה, היה ועדיין, יש בזה איזה משהו שהוא מאוד מנחם ומאוד... מראה שיש גם אחרת. לגמרי, לגמרי. בעיקר במקום שבו אנחנו מזדרזים להגיד, אנחנו, אנחנו לא, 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 לא... המדינה, ואנחנו, וכולם חרות, ואני אומרת, רגע, למה כולם לא? לא, אתה לא, חרה, לא. אתה חרא, אני חרא, לא, אז אנחנו לא. וכשאתה חי, על יד הקהילה הזאת, הדרום-אפריקאית, שקולטת עכשיו אל תוכה את הקהילה הצרפתית, וזה נכון. מאוד יפה לראות את זה, אין אין כמו ישראל, תנודת העמים, לגמרי, לקיבוץ גלויות, וה... לגמרי. מי עולה? בארץ אתה, בעולם אתה מהגר, פה עולים הוא... לארץ, ולא סתם עולים. אז בואי נמשיך את הסיפור שלך. ובכן, אני אכן עזבתי את הקיבוץ ועשיתי הסבה מקצועית, והתחלתי לעסוק בנושא של הזנה מוסדית, פיתחתי איזשהו ענף חדש כזה של מן המדף אל הצלחת, בעיקר של קיבוצים וקהילות. ולאט לאט התעריתי אה, בתוך חיי קהילה והרגשתי שהגיע תורי לתת בחזרה. מה הבחורה נכה עם כמעט 80 אחוזי נכות, מה לתת בחזרה, את, כל אחד אומר לי, כבר נתת למדינה מספיק, ואני התחנכתי אחרת, הרגשתי שיש לי את היכולת להחזיר ולעשות גם בשביל אחרים. זה בכלל מוטו אצלי. שככה התחנכתי עליו. ככה התחלנו את התוכנית. ככה התחלנו את התוכנית, <laughs> נכון, מהדברים הפשוטים. ובכן, עם קבוצה של חמישה נכי צה״ל ואנוכי, הקמנו יחד גוף שנקרא אתגרים לפעילות אתגרית לילדים נכים. בלי מועדוני ספורט, הכל חוץ מועדוני. התחברנו לגופים קיימים. לאט-לאט גם התחילו להגיע אליי שמות של בחורות שנקטעה להן רגל. תאונה או ממחלה, וביקשו את עזרתי לבוא ולנחם אותם ולעודד אותם ולתת להם כוח. ואני חייבת להגיד שגם אליי באו, באה חנה מרון, זיכרונה לברכה. שגם ובא עברה את הפציעה שלה. עברה פציעה קשה, ש... ובאה אנטוניה שנפצעה, דלת שנפצעה בפיגוע שקוזו אוקומוטו עשה בשדה התעופה לוד. ואנחנו הפכנו להיות בעצם איזושהי קבוצת תמיכה שמקבלת כוח ונותנת לאחרים. וכך מצאתי את עצמי בתוך קבוצה של אנשים שמייסדים עמותה. של ספורט אתגרי לילדים נכים, וכל החבורה הזאת היו נכי צה"ל ונכים קשים. תרשי לי רק uh, לגבי ילדים נכים, mm -hmm. אז אני אומר שילדים או אנשים בעלי נכויות. Mm -hmm. כי כשאומרים על מישהו הוא נכה, זה כאילו כל המהות שלו. Mm -hmm. את לא נכה. Mm -hmm. יש לך מגבלה, יש לך נכות, אבל את, יש לך את האישיות, לך יש את, את החיים ולכן... אני מעדיף uh, להשתמש בבעלי נכות ו... אני, אני, זה נורא מעניין מה שאתה אומר. קודם כל, uh, בעלי נכות זה כאילו יש להם בעלות על הנכות שלהם, והבעיה עם נכות זה שאין לך שום בעלות על hey, זה. תראי, אומרים, אומרים בעל מום, uh, כן, זה, זה למעשה כן. בעיניי אבל... זה מבחינה סמנטית צריך לעבור איזשהו שינוי, אבל מה שאני רוצה להגיד לך, גם אני סיפרתי לעצמי הרבה שנים שאני לא נכה, נכה, אבל אני כן. אני כן, ולמרות זה, יש לי חיים יתרים. Okay. ואולי בגלל זה יש לי חיים יתרים. Okay. אולי בגלל זה אני לא מתעצבנת משטויות, ואני לא נותנת לאנשים לקלקל לי את מצב הרוח. ומהכוח הזה באתי לתת באתגרים. יפה. ואז פתאום מצאתי את עצמי עם המון פנאי, כי היינו רק רפי ואני ונמרוד ברעננה. ואמרתי, אני חייבת לעשות משהו עם הגוף שלי, שהוא כל כך מפורק, והוא כל כך מוכה, והוא כל כך חבוט. וגיליתי את אופני היד. אופני יד לנכים היו פה בארץ בשנות ה-50, כשהיו פה חולי פוליו, ועם האופניים האלה בעצם כבשתי לי חלקה חדשה בחיים, והתחלתי לעשות מרתונים, אבל במקביל, כל הזמן אני עסוקה בנתינה חזרה לקהילה. ואנשים שנכנסים לאתר שלי ומשאירים הודעה ומבקשים עזרה בכל דבר ועניין שאני יכולה לעזור, אני עוזרת. וכשאני מגיעה אל ההרצאות ואני מרצה בארץ ובעולם, אני מדברת, אני מורידה את הדברים, התחלנו את הרעיון שלנו מהדברים הפשוטים, אני מורידה את הדברים למקום לפשוט. הפשוט. זה לא אם אני יכולתי, כולם יכולים, זה אם אתה לא יכול, אני אעזור לך, שיהיה לך קצת יותר נכון. קל. ואני חושבת שבארץ שלנו כל אחד יכול לתת למישהו. משהו. לגמרי, וזאת לגמרי. וזאת הסיבה שבה אני מופיעה בפני אנשים, ואני מדברת על טובה של הארץ הזאת. כי אותי המדינה הזאת שיקמה. וראיתי בעולם נכים, ונכים של מלחמות, של הצבא האמריקאי, שאף אחד לא שם עליהם. נכון, יש לנו מה לתקן, ואנחנו צריכים לתקן. אנחנו. אנחנו הדור השני שההורים שלו ייסדו את המדינה הזאת, עכשיו תורנו לתת בחזרה. ואם כל אחד בחל, בחלקת האלוהים הקטנה שלו יעשה משהו טוב, למישהו, שני הצדדים הרווחים, הנותן והמקבל. אני רוצה להגיד לך שאני לוקח מהדברים האחרונים שלך את הנקודה שהרבה אנשים, הם מוצאים את עצמם בנקודות של סף ייאוש, או ייאוש, כאילו בגלל מצב כזה או אחר, לא משנה. הם אומרים, איך אני... כאילו, מרגישים אבודים. אז זאת פה הנקודה שאפשר להיעזר באנשים אחרים ולפנות לאנשים אחרים. ויש לנו אנשים נפלאים פה בארץ שמוכנים לעזור ומוכנים לתת ומוכנים נכון. לתרום ומוכנים לחזק ומניסיונם של... ניסיון החיים שלהם או ניסיון החיים של אחרים. וכן, לבקש עזרה זה לא בושה. חיים, אני רוצה רק להגיד לך, הרבה פעמים שואלים אותי בהרצאות, מאיפה היה לך כוח? ואני אומרת לאנשים, ברגעי הנפילה הקשים ביותר שלי, וזה לא סוד, יש גם נפילות, בוודאי. אני מז... משכיבה את עצמי לרגע אחד שוב על רצפת המסוק. מה רציתי? רק לחיות. לחיות, וקיבלתי את החיים במתנה, ועל זה אני אומרת כל יום תודה. יפה. מילת סיכום, אולי משהו, איזה מילת מחץ או משפט מחץ ש שהמאזינים שלנו ככה, אחרי הסיפור המדהים שלך, וזה באמת מדהים, ויוצר השראה, ואותי זה רק מחזק. הארץ שלנו מלאה סיפורי גבורה. כל יום, בכל פינה, בכל מקום. אז אולי איזה תובנה ככה, הטוב... משהו, משהו לצאת עם זה... אין לנו. ארץ אחרת, ואין טובה מהארץ שלנו, יפה וטובה ונהדרת. רק להגיד כל יום תודה. יפה, יפה. אוקיי, אז לקראת סיום השעה שלנו, אני באמת רוצה להודות לאורחת שלי, ענת יהלום, לת... לטכנאי השידור שלנו, דותן ביבי, ולכם, מאזינים יקרים, על שהייתם איתנו הבוקר. תודה, חיים, שהזמנת אותי, זה היה נפלא. בשמחה רבה גדולה. היה כיף לדבר איתך. בשמחה רבה. ואני בטוח שעוד נדבר מחוץ לאולפן. ולהזמין אתכם, המאזינים, להיות איתי ואורחיי בכל חמישי, מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים, להישמע בשעה הבאה. אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם, וגם זכרו שהחיים שלנו הם טובים, איך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר, נכון, ותהיו איתי גם בשעה הבאה על תרבות, אומנות ועוד דברים.